מעניין אותי מה האמת, זה אני עושה. הסביבה לא מעניינת אותי, אני איש של אמת, אני עושה אמת. לא מעניין אותי מה יגידו, זה לא מעניין אותי. מנהיג ציבור, גדולי דורה, גדולי עולם בתורה, הם לא מסתכלים מה החסידים יגידו, מה שהם אומרים, מה שצריך לומר הם אומרים. הרי מה שבוע שעבר, זה מתאים פה. המנהיגים שלנו בכנסת, גם ראש הממשלה, הם לא מנהיגים, הם מונהגים. אנחנו מנהיגים אותם מה לדבר, מה לא לדבר. נחזור על זה עוד פעם. הרי הגמרא אומרת, בסוף מסכת סוטה, פני הדור כפני הכלב. מה זה פני הדור כפני הכלב? כרכרה נוסעת עם אנשים, ולפניהם רץ כלב. אנחנו לא יודעים מי מנהיג את מי. הכלב מנהיג את הכרכרה, לאן ללכת? או הכרכרה את הכלב. מתי כן יודעים? כשהכלב מגיע לפרשת דרכים, הוא מסתכל אחורה, לאן הכרכרה פונה, ימינה, שמאלה, ישר, ואז הוא ממשיך. בכנסת, בממשלה, בשלטון, מה זה פוליטיקה? ביבי, מגיע זמן של פרשת דרכים, עכשיו בזה מאיים עליו, על הלפיד הזה. אם חוק הגיוס, זה יהיה פלילית לבחור שלא עובר, אני פורש. ביבי מתקפל? הרי לפיד מה רצה? הוא היה פורש, באמת היה פורש. למה הוא חשב? אני אפוש של הדבר הזה במנדטים ונטוס למעלה. וביבי רעד מזה, וביבי הבטיח בעשות פגישות. הוא אמר את זה פה מלא לחרדים, ליבי לא. אני לא אתן שיהיה חוק פלילי לבחור ישיבות. פתאום התקפל. למה? הסקרים, מה אנשים יצביעו לי, לא יצביעו לי, יצביעו לי לפיד. זאת אומרת, לפיד לא מסתכל כל הזמן בסקרים מה קורה איתי. ליברמן, שהיה כמו נמר, פתאום התחיל להיות עדין. לטף את האמריקאים, כל מה קרה, בסקרים הוא יורד. זאת אומרת, הם כולנו מסתכלים מה אנחנו אומרים. זה לא מנהיגים, זה החורבן של הדור, זה החורבן שלנו. אם אני מלך, אם אני ראש ממשלה, לא מעניין אותי סקרים, לא מעניין אותי יגידו עליי, כן נכון, לא נכון, ירודו אותי, את האמת אני אגיד להם. זה מנהיג, זה מלך. זה יש רק את תורה. רק זה גדולי תורה יש את זה. השבוע היה ספר של כל גדולי הדור. איזה מעמד של השראת שכינה, גדולי הדור, תראו כולם, הם מסתכלים מה יגידו. אין, שלוש החלטות, אין להתראה לשכת גיוס, אין לשמוע להם, אין להתערב איתם. גדולי דור, יטיפו שיטיפו, לא רואים אף אחד. זה מנהיג, מלך זה אחד שלא רואים מה יגידו אנשים. אני מלך פה. הסקרים קובעים את הדיבור שלי. זאת אומרת, אני לא משתמש. הציבור מנהיג אותי מה לומר, זה חורבן שלנו, של עם ישראל. הולכים להצביע להם, להם מצביעים. אם היה, אתה לא מחפש פה פוליטיקה, אבל אם היה פה מנהיג חרדי, הייתי רואה מה זה מנהיג חרדי, אין את הסקרים. הרי כל החרדים, הרב עוד ישב עליו שום שי חי. אריה דרעי, אלי ישי, מה הוא אומר עושים? מה העם אומר? בהסקרים אומרים. מה התורה אומרת? דעת תורה. היום, הרב שלום כהן, אחרי, בעדן, שמגדלים אומרים. בגדולי תורה אומרים. מה התורה אומרת? אם היה אומר חרדי, המדינה הייתה מתרוממת לשמיים. היה פה מדינה. היה פה עוצמה, היה פה כוחות. שם כולם כמו כלב לפני כרכרה. מגיע לזה פרשה שמה עושים? בסקל אחרון הסקרים מה יעשה לי? בסדר, שם פני הדור זה מנהיגי הדור, כבני הכלב. רק תורה קדושה, רק מוסר נותן לאדם עוצמות. נותן לאדם כוחות, אני לא מסתכל על הסובבים, אני איש אמת. מה האמת זה אני עושה. הולכים, הלפיד הזה, לעשות, תראו מה הנביא אומר, אור ישמים אור לחושך, חושך לאור, מר למתוק, מתוק למר. בחור ישיבה בן תורה שהוא אהוב בשמיים, כתוב בזוהר, כתוב על בן תורה. את כל הספרים הקדושים, אהוב בשמיים, קודש קודשים. זה רשע. מי שלא מתורה זה עבריין פלילי. הפלילי הם העבריינים בחור צדיקים, קדושי עליון, אבל בני תורה עבריינים, לכלא. מי שלומד תורה שנתיים לכלא. בכל העולם לא היה דבר כזה, בכל הגויים לא היה דבר כזה. עד היום. במדינת ישראל, הלפיד הרשע הזה כדי שיעלה בסקרים. אני פורש בממשלה אם לא יהיה פלילי. למה פלילי? תגידו, כמה יש במדינה כ-38% משתמטים מהצבא. 8% מהם חרדים. וגם הם, בחורי ישיבות האלה, הם אישור ללמוד. מה הם כל ה-30% החילונים? למה לא עושים אותם עבריינים פליליים בכניסה לכלא? למה הם לא מדברים? 38%. זה כל לכם, ב-8% שלכם, תדאגו קודם ל-30% שמשתמטים, תחזירו אותם, רק תבואו ל-8%.
אלא רבותיי, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם משהו. לא כואב להם הגיוס של חרדים, הצבא לא צריך חיילים, יש להם, אומרים בעצמם מפקדים, אומרים, זה עודף חיילים, לא יודעים מה לעשות איתם. הם רואים שכוח התורה הולך וגודל, הולך ומתעצם. בעלי תשובה, כל מקום בארץ בעלי תשובה. הרי כתוב, קראתי אתכם אחרי ראשית 14 כמה פעמים, כל מה שביציאת מצרים, גם היום אותו דבר. אחד הדברים נגיד עוד דבר אחד, הזוהר הקדוש כותב, כמו שאמרנו קודם, ערב רב עלה איתם. תערובת שכל מיני גויים יצאו עם ישראל ממצרים. והם יחטאו את עם ישראל במדבר, אומר הזוהר הקדוש. דע לך, הערב רב האלה יחזרו בגלגול זמן המשיח, הם יהיו בשלטון ויחטאו את עם ישראל בתורה, ידרדרו אותם מהתורה, מהשבת, מהכל. זה אחד, אחרית ראשית. דבר שני במצרים, פרעה רואה שעם ישראל מתרבה. אומר, נו, הם הולכים מתרבים, כתוב שם, איך אמר שם? אבל יצחק אמר לו, פן ירבה, ונשרף גם הוא על שוננו, מה פרעה עושה? לכן כל הבן הילוד יאירו תשדרו. כן, בואו נגמור אותם. כתבו מה אתה אומר, פן ירבה? אתה נלחם בי? כן ירבה. אני אומר כן ירבה. כאשר ינו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אין עצה ואין תמונה נגד השם. הרי שימו לב, עוד תראו. פרעה למה גזר כל הבן הילוד יאירו תשדרו? למה הוא גזר את זה? אחוזים בכוכבים שלו, אהוב בכוכבים. אנחנו רואים שעתיד להיוולד מושל של ישראל. המושיע שיוצא את ממצרים עומד להיוולד. לכן פרעה גזר כל הבן הילוד היאור. אמר לקדוש ברוך הוא לפרעה, אתה מתעסק איתי, בוא תראה. שישמעו לפיד ובנט וביבי כולם שם מלמעלה. אתה מתעסק איתי! משה רבנו ביאור, בתיה בת פרעה לוקחת אותו, היא מגדלת אותו בארמון, אמא שלו, הרי בגלל בעילה, אני אביא לך שם מנקת, תניח את הילד, כן, היא ביאת אמא שלו מניקה אותו, פרעה משלם לה כסף, מכניס משה רבנו ביד, משחק איתו, נותן כסף, והוא מחפש להרוג אותו. תשמע, אתה מתעסק איתי, פרעה יגדל בידיים שלך, אם אתה תניק אותו ואתה תתן לה כסף, ביבי אתה חושב שתלך בנו, אתה תראה על אפך וחמתך, אנחנו נלך ונגדל ונתעצם לעזור לנו. פרעה ראה שעם ישראל מתרבים, הוא אומר פן ירבה הקדוש ברוך הוא. לפני 3 שבועות חודש, את בטח ראיתם בעיה בטלוויזיה, כיצד לעצור את ההתפשטות החרדית. פרעה ממש בדיוק, הם רואים כל מקום בארץ בעלי תשובה. לא יהיה דור כזה, אין מקום. אתה בא לעפולה, אתה בא לכל מקום ואתה רואה בעלי תשובה. ישיבות פן פורת יוסף כן ירבו. ואין, זה הורג אותם, הם רואים שעוד מעט המדינה עומדת להשתמט להם מידיים, מרוב חרדי פה. עשו כבר סקרים. לא עשה כבר, לפני 3 שנים היו בעיתונות. שומעת, החרדים יורוב, למה? חוזרים בתשובה. דיין הרע. חרדים עולים לארץ, חילונים עזבו את הארץ. חילונים מביא את כלב העציץ, חרדים מביא 18 ילדים. נו. היה ככה כתוב בעיתונים, ככה כתוב. הם רואים שעוד מעט זה, אבל יודעים שהמנועים, העוצמה של עולם התורה, זה הישיבות, נגייס אותם, נגמר עם החרדים. אבל הם לא יודעים, הנה אנחנו אומרים לפורים, מה אמר מרדכי לאסתר? אסתר, לכי למלך, תבקשי עליו. אתה לא יודע מרדכי? אדם שלא יתראה למלך אחד, דתו להעמיד. אומר, תראו מרדכי, מה זה ביטחון? איש שם בארמון, הוא למטה בגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד. אומר לה, אם אחרי שתריש, תחרישי בעת הזאת. רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. ואת, ובית אביך תבדו, תראה מה זה. מרדכי יודע, הנה לא יענו ולא ישן שומר ישראל. והבנים שלו זה בני התורה, זה בבת עינו, זה הישיבות. אומר לו מרדכי לאסתר, את חושבת למטה, אני פה. אנחנו יבוא לו לרב ממקום אחד, ואת ובית אביך תבדו. מרדכי, המן בארמון, אחשוורוש בארמון, אסתר בארמון. בסוף, המן על העץ, מרדכי משנה למלך. לפיד! אם אתה לא רוצה להיות על העץ, עד לבנט, ביבי, אם אתה לא רוצים להתרסק, אל תשחקו באש. הלא כל דברי כאש נאום השם. אתה רואה אש,
התורה זה בבת אלה של בורא עולם. אתם משחקים באש, בעולם לא שותק על דברים כאלה. תראו מה זה כל הספרים, אין דבר שבעולם מקפיד כמו הביטול תורה. כמו שכשם שתלמוד תורה כנגד כל המצוות, כך עונש ביטולה כנגד כל העבירות. כך עונש ביטולה כנגד כל העבירות. אתה לא הולך לבטל בחור אחד, אתה הולך לבטל עולם שלם של תורה. אתה לפיד וביבי למעלה, בגלל שהסקרים מה יהיה איתך, אתה הולך מתקפל, שמי שלומד תורה זה עבריין פלילי. בשמיים לא שותקים על דברים כאלה. אין דבר כזה. אור ישמים אור לחושך, חושך לאור, מר למתוק, מתוק למר. את הצדיקים עושים רשעים, את הרשעים עושים צדיקים. תראו, צלינו בחוץ, דיברה איתם בעיתון. נו, הסתה חמורה, עיתון יתד, והאנטישמיות של יש עתיד כלפי הציבור החרדי. ברחובות חולקו מגבונים, בעליהם הכיתוב האנטישמי. כשהחרדים יצאו לעבוד, אז יהיו פחות. יש פה תמונה של המגבונים, עם הכתוב. כשהחרדים יצאו לעבוד, כמו שהיה בגרמניה, ככה היה בגרמניה, כתוב על יהודים, כתבות על סבונים וכל דברים. אף אחד לא מדבר. זה לא אנטישמיות, זה לא גרמני, זה לא רשעות. מה על בני תורה אתה כותב? והחרדים לא עובדים? דיברתי על זה עשרות פעמים. כמה בחורי ישיבות יש? 150,000. כן ירבו. וירבו באמת. רבותיי, שימו לב, יש בארץ כ1.5 חרדים ובעלי תשובה. שימו לב, 15% בחרדים לא עובדים. אם נגיד 1.5 אז 10%. אני עושה הנחה נגיד 1,000,000. תראו כל בני ברק, חנויות, עסקים. מי מוכר שם? תרנגולים? מי מוכר שם? שואלים? כל בני ברק עסקים של חרדים. חצי בורסה חרדים, ירושלים בעסקים חרדים, חיפה חרדים, מוסכים תראה חרדים, 85% בחרדים עובדים. כשהחרדים יעבדו, יצאו לעבוד, בוא תגיד בחורי ישיבות, סטודנטים עובדים? הוא מקבל משלם מיסים? הוא לומד, תקרא לבחור ישיבה סטודנט. למה לסטודנט מותר לי אסור? יש חוק שבחור ישיבה פטור ממיסים? יש דבר כזה? בחור ישיבה מתחתן, קונה בית, משלם מיסים, ברוך השם, הקנייה אצל בחרדים מתוך אצל חילונים, בכלל תפיסה, קונה משלם מיסים, אשתו עובדת מיסים. יש פטור לבחור ישיבות? יש דבר כזה? ושימו לב, אני אמרתי, אני חוזר עוד פעם, תמיד יש פה חדשים, הם כל הצועקים, אנחנו לא רוצים לממן את החרדים מהמיסים שאנחנו משלמים. ההפך הוא הנכון, אנחנו החרדים מממנים את החילונים מהמיסים שאנחנו משלמים. אנחנו החרדים. הרי שימו לב, 85% מהחרדים עובדים. במגזר החילוני, לא הולכים מיסים, טלוויזיה, כדורגל, כדורסל, בימה, לא יודע, טלוויזיה, ים דברים, עשרות עמותות. לחרדים אין טלוויזיה, לא כדורגל, לא בימה, לא כדורסל, לא טלוויזיה, כלום. רק חינוך. לי יש בית ספר, לי יש תלמוד תורה. ילד חרדי מקבל תקציב מהמדינה 20% מילד חילוני. ילד, אפילו את המינימום אנחנו מקבלים, תלמידי חינוך. איפה התלמוד תורה שלי? יש לי 260 ילד, קרוונים מבני טרומי. רוב התלמוד תורה בית ספר חרדים, מבני טרומי קרוונים, בודדים בבניינים. יש תוכנית, אבל כרגע, שנים, 20 וכמה שנים, מבני טרומי, יש בירושלים, תדע תמונות. לומדים בגרדות של אוטובוסים. זה בעיה בית ספר חילוני אחד ככה, כל הדת משתוללת. כל בית ספר חילוני, אתם יודעים, צריך להגיד לכם, מרחבים של דשא, בניינים ענקיים. אני שואל אתכם, איפה המיסים של החרדים הולכים? לבימה, לכדורגל, לכדורסל, לטלוויזיה. אתם מאמינים אותנו מהמיסים? אל תממנו אותנו, לא רוצה. תוציאו חוק. יקום גוף חרדי, מיסים של חרדים לחרדים, מיסים של חילונים לחילונים, העולם החרדי יחגוג. הישיבות יחגגו. תלמודי תורה יחגגו. לא רוצים לרקוד עליכם, לא רוצים את המיסים שלכם, לא רוצים את הטובות שלכם. עושתים אותנו, גוזלים אותנו. אומרים, אנחנו עושתים אותם. רבותיי, חלקתי פליירים, ראיתם, מי שראה. כל חבר, קיבלתי עשרות טלפונים, חילונים. איך לא ראינו את הדברים האלה? חרדים התקשרו, איך חשבת על זה? אמרתי, איך חשבתי על זה? אני עמדתי בספר חילוני, אני שום דבר לא מאמין להם. אין אצלי רדיו, כל מה שהם אומרים אני בודק, אני חושב. אבל אנחנו הרבו ברדיו, הבת ארסיני, הרדיו הרבו. מי אלה? הם אובייקטיביים? שונאי תורה! שונאי תורה! איך... זה ביבי, זה לפיד, זה מותר חולי זמנים כמיימד ציבור, אדם שרוצה על האחים שלו, כזה כתבה, חרדים שום דבר כזה? פחד פחדים. פחד פחדים, רבותיי, אנחנו לא יודעים איפה עומדים חושב.
אני אומר לך, ביבי ולפיד ובנט, תדעו לכם, כמו מרדכי אמר לאסתר, אתם חושבים אתם למעלה, אנחנו למטה, סופכם להיות למטה. אני אגיד פה משהו שאמרתי בדרשות של גוגו מגו. רבי אלימלך מליזרסק היה חי לפני למעלה מ-200 שנה. תשמעו מה הוא אמר לחסידים שלו בשבת פעם מסעודה שלישית. הוא אמר 3 דברים שיהיה בזמן המשיח. אני לא אומר עכשיו באחד מהם. אמרתי, בדיוק בזמן המשיח, לוקים קמח עם נפה, מנפים אותה. הקמח הלבן הנקי נופל למטה, והפסולת נשארת למעלה. והפסולת צוחקת על הקמח שנפל. נפלתם, קיבלתם זפתה, אתם מסכנים, אנחנו למעלה, אתם למטה. ותדעו לכם, קרוב לגאולה, הרשעים יהיו בשלטון. החרדים הצדיקים יהיו למטה, והם יצחקו עליהם. כולם יצחקו על בני התורה, אתם למטה, אתם למעלה. אבל הם לא יודעים שהם עומדים רק להשפעה בגוגו מגו להישרף. אתם שומעים? כאילו חי היום. לפני למעלה מ-200 שנה, כך כותב רבי אלימלך מליזרסק. רבותיי, תבינו, מרדכי אומר לס, אתם חושבים אתם למעלה, אני פוחד מהם, אני רואה אותם, הם לא קיימים אצלי, לא הם, לא כל חבר כנסת. אני אמרתי פעם, הנה לא ענו ולא יש שומר ישראל. אבל אני חוזר עוד פעם, אמרתי את זה 10 פעמים, אם יחליט תורם בכנסת, לפיד, ביבי, תחליט תורם בכנסת, אין יותר פוליטיקה, לא חדשות, לא כלום. תחליטו שהיום מעלה רק בחדשות רדיו, טלוויזיה, על יום על החרדים, יום בלילה, רק על אפכם ורבתכם, כוח התורה ילך ויגדל ויתעצם, מעלה, אין את צו ידון על השם. אני רותח, אני נשרף. אני חושב אם הייתי במציא ספר חילוני, איפה הייתי זרוק היום? אולי צמא 2 מטר, אולי מגעילים, אולי נרקומן, אולי בכלא. מה עשותי בן אדם? תורה! מה עשותי בן אדם? איזה בית יש לי היום? אני פה רועד לחשוב אם חס וחלילה הייתי בשביל חילונית מה היה קורה איתי. אתם הרסתם את עם ישראל, הובלתם את הבנות, הולכים ברחובות ברחובות, הולכים לרקומנים, בסמים, בהימורים, ברצח, הרסתם את העם, הובלתם אותם לבתי כלא. תראו בני תורה, תראו פרדס כץ היום. מה פרדס כץ פעם היה היום? הרוב חרדים, הרוב בעלי תשובה פה. שוטרים לו פעמיים אמרו לי, קטע לנו פה את כל העבודה. פרדס כץ השתנתה, אתם הורסים את העם, אתם גומרים מבעם, ואתם מציבים את החרדים. מי עושה אותנו בני אדם אם לא התורה הקדושה? אני רוצה להראות לכם, אני באמת, תראו יורם גאון, תראו אדם. זה נקרא אדם אובייקטיבי, תראו אדם, מה הוא כותב? הכתבה ארוכה, אני רוצה להראות לכם בקריאה, אבל נקרא 2-3 קטעים קטנים. אני לא יודע מתי הביאו את הכתב ביולי, אני לא יודע מתי הכתבה הייתה. בשבוע החולף, למי שעדיין זוכר, ניתנה החלטה דרמטית ברוב של 8-1. בהרכב של 9 שופטי בג"ץ להוציא צו ביניים או לאסור על המדינה לתקצב תלמידי הישיבות שנצטרך ללמוד גיוסם. זה בערך לפני חודש, ומעריך חודש וחצי. ההחלטה מתייחסת ונוגעת לתלמידי ישיבות בין 18 עד 20 שקיבלו צווי גיוס למועדים שונים החל מאוגוסט 2013 ולא התייצבו לשאלת הגיוס. בעקבות החלטתו של שר הביטחון משה יעלון לדחות מועד עד התייצבותם. הוא אומר, טוב, זה פופולרי היום לדבר על המשתמטים האלה, השחורים עם הפאות והבגדים של אירופה שלפני 100 שנה. שאוכלים על חשבוננו, על חשבוננו. פופולרי להיכנס בהם, שימו לב, פופולרי להיכנס בהם, פופולרי לשנוא אותם, ולי בנושא הזה ממש לא אכפת לו להיות לא פופולרי. כי להבדיל מהרבה אחרים אני מנסה להבין, רוצה להבין, זאת המילה, רוצה להאמין, שזה לא סתם התחמקות פחדנית בשדה הקרב. אל תיכנסו עליי. אבל באותו עיתון ממש, במרחק בדפים הייתה ידיעה נוספת. זה עיתון הארץ האלה. הייתה ידיעה נוספת, והפעם על אירופה מאיימת להחרים אותנו, ולא לקנות מוצרים ישראלים. נו, כן. השיטה הבדוקה מדורות לפגוע בנו היהודים דרך הכיס, שזה עבד עלינו תמיד. הוא מוכר בהיסטוריה שלנו מאז ומעולם. אז הוא אומר, לפחות היו 2 עדות נוגעות בכיס היהודי בשני עיתונים שונים, מילא. אבל נתנחל בכך שלחרם האירופי על הכיס שלנו קוראים אנטישמיות. ולסנקציות על הקצבה לתלמידי הישיבות קוראים שוויון בנטל. מה לעשות שזה עדיין לא נשמע טוב? תראה,